טוב, זה חבר'ה, עכשיו אנחנו בפתח תקווה ליד הקניון הגדול ואנחנו מטיילים, תסתכלו זה יפה עוד מעט אני אמשיך את הסרטון. טוב, אז המשכתי את הסרטון, אני רוצה להראות לכם משהו. תראו, תסתכלו כמה דברים יש באגם. תראו, מקודם היה כאן מיליון דגים. נהיה לך חלק עם הדגים שנייה. אמור להיות פה דגים. אני מפחדת להפיל לך את הטלפון למים. אוי בבוי, אל תתקרבי, יאללה. תסתכלו, בואו אני אראה לכם את החלק שכן יש פה דגים. שנייה. וזה כל הנער. וזה. זה פרט. אימא'לה, אני מפחדת. די, סבתא, אני לא רוצה להיות פה די. תסתכלו. הנה, אני אראה לכם איפה יש. הנה אמא וסבא שלי. גודישתה. הנה, רגע, הנה שמה. בקטן, אז זה סבא וסבתא שלי ואחותי. וזהו, נמשיך לכם מתי שזה.